Shalom lekulam. Hello everyone. We are on the Saturday of Bereshit, Saturday night, Israel time. Motzei Shabbat, Parashat Bereshit. We're doing the fourth meal. The fourth meal is basically a special opportunity for us to draw blessings of the Shabbat for the entire week. סעודה רביעית זה הזדמנות שלנו למשוך את הברכות של השבת לכל השבוע. In this case for the entire year, because שבת בראשית, the first Shabbat of the year, שבת ראשונה של השנה, it's actually affecting the entire coming year. So we're going to start with some songs that we always sing on the fourth meal. אנחנו נתחיל עם כמה שירים שאנחנו שרים בסעודה הזאת, סעודה רביעית. Songs with special melody by Rabbi Ashlag. Amavdil ben kodesh lechol, chatoteinu imchol, zarenu vechaspenu yar bekachol, vekakochavim balaila, yom pana ketzel tomer. Sorry about my voice. During the dancings of Simchat Torah, while we were dancing, בזמן ההקפות של שמחת תורה, I was singing so loud, so I got kind of my voice, kind of my throat, you know? So נהייתי צרוד בגלל שמחת תורה, בזכות שמחת תורה. אז סליחה על הקול שלי. המבדיל בין קודש לחול, חטאותינו עם חול, זרינו וחספנו יער בכחול, וככוכבים בלילה, יום פנה כצל תומר, את הלילה לילה עובר, יום אשר אמר שומר, עד הבוקר וגם לילה, צדקתך כיער תעבור, על חדי יבוא, תבוא כיום אתמול, כי יבוא, ואשמורה בלילה. חלפה עונת מנחתי, ביתן מנוחתי, יגעתי בהנחתי, אסחה בכל לילה. כל איש עם הבל יולטל, תחלי שער המנוטל, שראשי נמלטל. קבוצות הרסיס אלילה, העתנו והיום, השבת נפיד יום, בנשב ערב יום, באישון לילה. קראתי חיה אושייני, אור החיים תודייני, מדלו תבצני, מיום ועד לילה. תארתי נוף מעשי, פן יאמרו מכיסי, עיין העולה עושי, לא תצמירות בלילה. נחנו בידך כך אומר, סלח נא על קל וחומר, יום אשר אמר שומר, ולילה לילה לילה, המבדיל בין קודש לחול. חטאותינו עם חול, זרינו וחספינו יער בכחול, וככוכבים בלילה. Just to talk a little bit about the Shabbat. As we know, Shabbat is the source of all our blessings. That's why as the Shabbat ends, we don't rush just to leave the Shabbat. But we're doing another meal so we can, you know, continue to enjoy it from the light of Shabbat. So Shabbat, אנחנו לא רוצים ישר לברוח מהשבת, אלא בגלל שאנחנו כל כך אוהבים את השבת ומעריכים את השבת ויודעים שזה ברכה שהבורא נותן לנו, אנחנו רוצים למשוך את האור של השבת לכל השבוע, לכן אנחנו עושים עוד סעודה, ככה עם שירים ושמחה ואוכלים ושותים כדי למשוך את הברכה של השבת לכל השבוע. The next song, it's according to the א' ב', השיר הבא זה לפי א' ב', it's talking about Jacob.
how God always tells Jacob, no matter what you're going through in your life, don't be afraid, I'm with you. והבורא אומר לנו, אומר לי יעקב אבינו, אומר לנו, לא משנה מה אתה עובר בחיים שלך, אני איתך, אני תמיד איתך. אל תפחד. It's also the melody by רבי אשלג, ניגון שהולחן על ידי הרב אשלג. אמר אדוני ליעקב, אל תירב די יעקב, בחר אדוני ביעקב, אל תירב די יעקב, גאל אדוני את יעקב, אל תירב די יעקב, דרך כוכב מיעקב, אל תירב די יעקב, רבים ישש יעקב, אל תירב די יעקב, וירד מיעקב, אל תירב די יעקב, זכור זאת ליעקב, אל תירב די יעקב, חדוות ישועות יעקב, אל תירב די יעקב, טובו עליך יעקב. אל תירב די יעקב, יורו משפטיך ליעקב. אל תירב די יעקב, כי לא נחש ביעקב. אל תירב די יעקב, לא הביט אבן ביעקב. אל תירב די יעקב, ממנף יעקב. אל תירב די יעקב, סלח נא לאבון יעקב. אל תירב די יעקב, אתה השם שבות יעקב. אל תירב די יעקב, פד אדוני את יעקב. אל תירב די יעקב, צהבי ישועות יעקב. אל תירב די יעקב, כל כל יעקב. אל תירב די יעקב, עוני ושמחי ליעקב, אל תירב די יעקב, שב אדוני את שבות יעקב, אל תירב די יעקב, תיתן אמת ליעקב, אל תירב די יעקב, נה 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 Na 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 na. We know that this last Shabbat, Shabbat Bereshit, first Shabbat of the year. It was Shabbat Mevarchim. It means it's the Shabbat that we basically blessing the new month of Cheshvan, which is the sign of Scorpio. אנחנו יודעים שבשבת האחרונה זה השבת מברכים, שזה השבת שמברכת את כל חודש חשבן, מר חשבן, רם חשבן. אנחנו נשיר שיר לברכה לכל החודש. We will sing a song for the blessing for the coming month. יהי החודש הזה, כתבו כתבות אבי חוזה, ויהי שם הבבי זה, כל ששון וכל שמחה, חזק ימלא משאלותינו, אמיץ יעשה בקשותינו, והוא ישלח בכל מעשה ידינו, ברכה רווחה והצלחה, במוצאי יום גילה, שמחה נורא לילה,
שלח תשבי לעם סגולה, רווח ששון ואנחה, כל צלה ורינה, שפתנו אז תרננה, אנה אדוני יושיענה, אנה אדוני יצליחנה. Next thing we'll do, we will say special blessings to draw the blessings of the Shabbat for the entire week. אנחנו נגיד ברכות מיוחדות למשוך את השפע של השבת לכל השבוע הקרוב. ויתן לך אלוהים משתל השמיים ומשמני הארץ, ברוב דגן ותירוש, יעבדוך עמים וישתחוו לך לאומים, הווה גביר לאחיך, ישתחוו לך בני אמך, עורריך ערור ומברכך ברוך, ואל שדי יברך אותך, ואפריך וירבך, והיית לקהל עמים. ויתן לך את ברכת אברהם, לך וזרעך איתך, לרשתך את ארץ מגוריך, אשר נתן אלוהים לאברהם, מלוויך ויעזרך ואת שדי ויברכך ברכות שמיים מעל, ברכות תהום רובצת תחת, ברכות שדיים רחם, ברכות אביך גברו על ברכות הוריי, עד תאוות גבעות עולם תהיינה לראש יוסף ולקודקוד נזיר אחיו. אהבך וברכך וירבך וברך פרי בטנך ופרי אדמתך, דגנך ודרושך ויצריך שגר על אפיך והשתורות צונך. על האדמה שנשבע לאבותיך לתת לך, ברוך תהיה מכל העמים, לא יהיה בך עקר ועקרה ובבהמתך, והסיר אדוני ממך כל חולי, כל מדווה מצרים הרעים אשר ידעת לא ישימם בך, נתנה בכל שונאיך, ברוך אתה בעיר וברוך אתה בשדה, ברוך פרי ותנך ופרי אדמתך ופרי בהמתך, שגר על אפיך והשתרות שונאיך, ברוך תענך ומשרתך, ברוך אתה בבריך וברוך אתה בצאתך, וצב אדוני איתך את הברכה באשמך וכל משלח ידיך. ברכך בארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך, יפתח אדוני לך את אוצרו הטוב ואת השמיים ליתר את מיתר ארצך ביתו, ולברך את כל מעשי ידיך. ולווית גויים רבים ואתה לא תלווה, אשריך ישראל מי כמוך עם נושב באדוני מגן עזרך, ואשר חרב גאוותיך ויכחשו אויביך לך, ואתה על במותימו תדרוך. ישראל נוטשה באדוני תשועת עולמים. לא תבושו ולא תיקלמו עד עולמי עד, ואכלתם אכול ושבוע, וילדתם את שם אדוני אלוהיכם אשר עשה עמכם ליפלי, ולא יבושו עמי לעולם. וידעתם כי בקר ישראל אני אדוני אלוהיכם ואין עוד, ולא יבושו עמי לעולם, ופדויי אדוני ישובון, ובאו ציון ברינה. שמחת עולם על ראשם, ששו משמחה ישיגו, ונעשו יגום והנחה. כי ושמחה תצאו, ושלום תובלון. הערים והגבעות יפצחו לפניכם רינה, בכל עצי השדה ינחה וחף. הנה אל ישועתי, אבטח ולא אפחד, כי עוזי וזמרתיה אדוני, ויהי לי לישועה. ושאבתם מים בבססו ממעייני הישועה. ואמרתם היום ההוא, הודו לאדוני, קראו בשמו, הודיעו בעמים ולעלותיו, הזכירו כי נשגב שמו, זמרו אדוני כי גאות עשה, מודע צועות בכל הארץ, צועלי ורוני יושב את ציון, כי גדול בקרבך, קדוש ישראל. ואמר ביום ההוא, הנה אלוהינו, זה קיווינו לו בישענו, זה אדוני קיווינו לו, נגיל למשמחה בישועתו. קורא ניף שפתיים שלום, שלום לרחוק והקרוב, אמר אדוני רופאתי, ואורך לבשה את המסע הראש של אישים לך דוד ואימך בן שי, שלום שלום לך ושלום לעוזך, כי עזריך ילך ויקבלים דוד ואיתם בראשי הגדוד. ואמרתם כל לחי ואתה שלום, ואתך שלום וכל אשר לך שלום, ואמרתם כל לחי ואתה שלום, ואתך שלום וכל אשר לך שלום. ואמרתם כל לחי ואתה שלום, ואתך שלום וכל אשר לך שלום, ואמרתם כל לחי ואתה שלום, ואתך שלום וכל אשר לך שלום. ואמרתם כל לחי ואתה שלום, ואתך שלום וכל אשר לך שלום, ואמרתם כל לחי ואתה שלום, ואתך שלום וכל אשר לך שלום. ואמרתם כל לחי ואתה שלום, ואתך שלום וכל אשר לך שלום. ברוך הגבר אשר יפתח באדוני, והיה אדוני מפתחו, אדוני עוז עמו ייתן, אדוני יברך את עמו שלום. Now I'm going to continue to say special verses from the Bible that helps us to create protection
and blessings for the entire week. אני אגיד עכשיו משפטים מיוחדים מהתורה, שעוזרים לנו שיהיה לנו שמירה מיוחדת וברכה והצלחה לשבוע. ומשמע ודומה מוסה, יש יצחק בקרב כבד בארץ, ובני דם חושים. יושעתך קיוויתי אדוני, יששכר זבולון ובנימין, מחשפה לא תחיה, ועשית משבצות זהב, וצרעת הבגד ולבית, ולסעד ולספחת ולבארת, ויברכך אדוני וישמעריך, ויהיה אחרי המגפה, פני פעלו אליאב, ברוך תנאך ומשרתך, והחוט המשולש לא במהרה ינתק, אדוני צבאות אימן, משגב לנו אלא יוקב סלע, אדוני צבאות אשרי אדם, בוטח בך, אדוני אושיע המלך, יעננו ויום קרינו, אדוני עוז למויתנו, אדוני ואחת הממשלו, נהי לרצון עם רי פי, והגיון לבי לפניך, אדוני צירי בגולי, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, ולכל היד החזקה, ולכל המורה הגדולה, אשר עשנו של עיני כל ישראלי, ויעקב הלך לב דרכו, ויפגעו בו מלאכי אלוהים, ויאמר יעקב כאשר העם מחנה אלוהים זה, ויקרא השם מקום ההוא מחניים, הזינו השמיים וידברה, ותשמע הארץ עם רפי, יערוף כמתה לקחי, תזל קטל ממרדי, כסעירים עלי דשא וחרבבים עלי עשב, ויהי בנסוע ארון ויאמר משה, קום אדוני ויפוץ אויביך, וינוסו מצלניך מבניך, ובנוחה יאמר, שוב אדוני רבבות אלפי ישראל, וצבאוף קודם, 530,400, כל הפקודים לחמני אפרים, 100,000 ו-8,000, מעד לצבאותם, ו-30 יישאו. נגע צרת כי תהיה באדם, והובה אל הכהן, אנחנו נעבור חלוצים בפני אדוני ארץ כנען, ואיתנו חוזת נחלתנו מעבר לירדן, נביא מקרבך, מאחריך כמוני, יקים לך אדוני אלוהיך, אליו תשמעו, נער פלגה וישמחו עיר אלוהים, קדוש משכני עליון, נגד אבותם עושה פלא, בארץ מצרים שדה צוען, נחית כצון עמך, ביד משה ואהרון, נפתיים משכבים, מורלים וכנמון, נער אדוני נשמת אדם, פס כל חדרי בטן, נופת, תופל נציפתותיך קלה, דבש וחלב תחת לשונך, וריח סלמותיך כאח נר, לבנון, נודו מתוך בבל מארץ כסדים צויו, ויהיו כאדונים לפני הצון, נושקי קשת מימינים, מסמילים באבנים וחצים הקשת מערכי שאול ובנימין, ריבונו של עולם, עצל את עמך בית ישראל, מכל מיני כשפים, כל עין הרע, כשם שפרסת כנפיך על אבותינו שבמדבר שלא שלטה עליהם עין אבישה, לבילם כן תפרוס עלינו ברחמך הרבים להיותנו מכוסים במכסה ובהנהגה בשמותיך הקדושים כל עין אבישה. תא, סתר נמצר תצרי נרעני פלט תסובבי ניסי לביטחו באדוני עדי עד, כי ביה אדוני צור למין, אדוני עוז למויתנו, אדוני ורחתם שלום. כי תעבור במים איתך אני, ונערות לא ישתפוך, כי תלך כמו אש לא תיקווה, ולאהבה לא תבער בך. כי עם מציון יושב בירושלים, בכל לא תבכה, חנון יחונך לקול זעקך, כשעמתו אנח, כי אני אדוני אלוהיך. קדוש ישראל משיעך, נתתי כפרך מצרים כוש, מסבב תחתיך. כי אני אדוני אלוהיך מחזיק ימינך, אומר לך, אל תראה, אני עזרתיך, כי לא שאול תודך, מוות יעלך, לא יסברו יורדי בור. אלא מתך, כי יצוק מים עצמא, נוזלים היבשה, יצוק אחי על זריך, וערכתי על צצריך, כי אתה אבינו, כי אברהם לא ידענו, ישראל לא יקרינו, אתה אדוני אבינו, גואלנו מעולם שמך, וחרך אדוני וישמריך, יאיר אדוני פניו אליך וחונק, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. שיר למעלות, אשא עיני אל הרי מעני עבור עזרי, עזרי מעמא אדוני יושא שמיים וארץ, אל יתן לעמוד רגליך, אל ינום שומריך, הנה אלוהינו אלא ששמר ישראל אדוני שומריך, אדוני צילך לידמיני כיום יום השם, ושלום כקבר בלילה, אדוני ישמורך כל רע ישמור נפשך, אדוני ישמור צאתך ורחמתה ועד עולם. Now we're going to say אליהו הנביא, the word אליהו הנביא זכור לטוב, we're going to say it 130 times. As we already explained in the past, Elijah the prophet is coming every Saturday night. אליהו הנביא הוא מגיע כל מוצאי שבת לתת לנו חיזוק in order to give us strength, to strengthen us. So we say his name, אליהו הנביא זכור לטוב. Remember for good, 130 times. אליהו הנביא זכור לטוב, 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 אליהו הנביא זכור לטוב,
אליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אליונה מזחלות אבליונה מזחלות אליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אליונה מזחלות אליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אליונה מזחלות אבליונה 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 מזחלות אליונה מזחלות אבליונה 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 מזחלות אליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אליונה מזחלות אבליונה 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 מזחלות אליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אליונה מזחלות אבליונה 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 מזחלות אליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אבליונה מזחלות אליהו הנביא זכור לטוב. תגידו נדונה, מה שאני אעשה עכשיו, ונעשה ספיישל סקשן פום דה זוהר דת ווז סד ביי אלייג'ה דה פרופיט. אנחנו נגיד עכשיו קטע מיוחד מהזוהר שנאמר על ידי אליהו הנביא. It's called the opening of Elijah. זה נקרא פתיחת אליהו. It's like a special thing to read. Helps us to open the heart. זה הזדמנות על ידי הקריאה המסוימת הזאת של פתיחת אליהו, עוזר לנו לפתיחת הלב. So, I'm going to bring it and we'll read it. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו ומסדנו עלינו ומסעידנו כוננו. פתח אליהו הנביא זכור לטוב ואמר, ריבון על מין דען דוחד ולא בחושבן, ען תהילה על כל אילאים, סתימה על כל סתימין, לית מחה שווה תפיסה בהכלל, ען תדפקת עשר תיקונים וקרין לן לא עשר ספירן, לן נגע באון על מין סתימין דלת גליין ועל מין דת גליין ואון התכסיית מיני נשע. אנטו דקשיר לאון מייחד לאון וגין דן מגב כל מיין דחפרית חשחד מיין חברי. אליהן עשר, חשיב לה כאילו הפריש בך. ואליהן עשר ספירן עינון עזלין כסדרן. חד ערך וחד קצר וחד בינוני. ואנטו דניגלון. אלית מן דליג לך לא לאלה ולא לטאטה ולא מכל סדרה. לבושים תקנת לו ממנאי דמינאי הוא פרחים נשמתים לבני נשא נשא כמה גופים תקנת לו דקראו גופה לגבי לבושים מחסאים עליו התקראו בתגונה דר חסד דורו הימינה גבורה דורו השמאלה תפארת גופה נצח ועוד תרן שוקים יסוד, סיום עד גופה עוד ברית קודש, מלכות פה, תורה שבעל פה, קרין לה לא חוכמה מוחה, יהיו מחשבה מלגב, בינה ליבה אהבה לב מבין, ולילין תרן טיב הנסתרות לאדוני אלן כתר, אליון כתר מלכות ולתמר מגיד, מראשית, אחרית, יהיו ככפתה דה תבילה, גב עוד יוד ועוד היי, עוד ועוד ועוד היי, יהיו אורח צילות, יהיו שקיוד אילנה ותרוי והם פוי כמיה דשקה לאילנה ואתרבה בו שקלו. ריבון על מין, עד וילה תגלות וסיבת וסיבות תשקה לילנה בו נביאו כי נשמתה לגופה, ייחם לגופה, ערך וח לדימיון לדיוקנה לגופה, כל מדע לגב לברע, ורעש מה היה ברע, ופקעת מנהו שישה מסתיחה או חוכבה היה מזרה, ברע אילנין ותשעין וגינדה דעדן וסבין וחייבן ופין ונונין. ובירין לבני נשע, שתמודה באון אליין, ואת נגון באון אליין, ותדעים שתמודן
מלא ותתה, ולית ידע בכלל, ובח מנח, לית ייחודה מלא ותתה. אין שאתה מעודן כל כולה, כל ספירן, כל חדיש, איד לישם ידיע, ואין תקריאו מלאכיה, איד לשם ידיע. אין תמלא כל שמן, אין תושלים יותר כולו בקד, אין תסריק מנהון שתר כולו שם, אין קרובה ולא שבתה. אין חכים ואליו בחומה ידיע, אין הוא מבין ואליו מבינה ידיע. לילחתה ידיע, שתמותה תוקפח וחילך לבני נשא. לחזר לא נכת נגמה. ודין דבר חמד, דינו צדק משפט כפום עבויות, דינו לבני נשא דין. יגבורו משפט המדוי די מצאית הצדק, די כמלכות הכתבי שם, אוזני צדק, טרין סמך רגשות עם צדק, ודברית כולה לחזרת נגלמה. ולאו די לצדק ידיו דו ידים, ולאו משפט ידיו דו חמי, ולאו מכל ילד מיטות כלל, וקום הרבה שמון. התחדשון מגדין עד ידך, דה רשותה אילך לגלה רזין, תמרין על ידך, מדול התייב רשו גלה שמרנה שאת כאן. קם רבי שמעון באותם אמר לך אדוני גדולה וגברה ותיבן מעצם מאוד ככל בשמה בארץ לך אדוני ימה מלחמה ומתנצל לכל ראש אילאין שמה ודון דמכין בחבר הנבראים רע ימים לה תר משנת תכון נקיץ ורענו משוכנה פרילינו צדיקה ידודינו דינו מסיתות וזמר בעל נשנה ולבי ער אליו אינו מתים בגינדה את מן מאוד נקיץ ורענו משוכנה פר רע ימים לה אנט ואהבן קיץ ורענו תראות השין תדישנה בגלות דעת כאן צדיקה כולו דמכין שכינתה בחוריון מיד יבד, שכינתה תלת קלין לגבי רעי ממנה. אמא לקום רעי ממנה, הלכת מרת כל דודי לופק לגבי בר הבר הרעד, ונתי לי ואימא בון. פתחי לי, אחותי רעייתי, עונותי, דמתי, דעתם ונחבצים, להוסיף להגלותך. שורשים לטל, מיידים לטל, למרקרות שבחון, וחשבת ממד, נתחר במקדש הטל, ובטל דילי, ועלנה משובה. לב הכי דלונה, כל זימנה דען בגלותה, הרי לה סימנה, שורשים לטה, להשכים את הבגלותה, שלים דלילה, חיים דלילה, וטל, ויתה עוד יוד ואותי, ודבה ואותי, היא שינתה, לא מכוון דלילה, ועוד יוד ואותי, ודבה ואותי, תסליק ודבה חושבן תלדים, עליה, לשכים את המדביר, כל מקורין מאיליים, מיד חם ראי המנה ויוון, קדישים מנה, עד כאן רזה, עד יחודה, ברוכנאי לעולם אמן, ואמן. Beautiful. אז באמת אנחנו רוצים לאחל שיהיה לנו שבוע מבורך, שיהיה לנו חודש מבורך. We want to bless each other with a good week, with a blessed week, a blessed month. Maybe we'll sing a few more songs. I know my throat is, because of all the songs of Simchat Torah. Maybe you can just sing a little bit. It says that it's always good to tell a story about Rabbi Israel Baal Shem Tov. Zechuto yagen aleinu. Rabbi Israel Baal Shem Tov that lived like around 300 years ago. Rabbi Israel Baal Shem Tov shechai lifnei 300 shana berech. It says that it's good in this time of Shabbat, after Shabbat ends, אחרי ששבת נגמרה, ספר סיפורים על הבעל שם טוב. ננסה לחשוב איך אנחנו יכולים ככה לספר סיפור על הבעל שם טוב, להתקשר לנשמה שלו. We'll think how we can connect with soul. It says that when the בעל שם טוב left the world, כתוב שהוא יצא מהעולם, אז הבן שלו קירב את האוזן, הוא ראה שהוא ממלמל משהו. His son kind of put his ear near the lips of the Baal Shem Tov of his father. He saw that he's like kind of saying things, like, you know, mumbling, like saying things. He wanted to hear what he's saying, just, you know, it's just like the last moments of his life. What he's saying. And what he heard his father saying, the Baal Shem Tov, he says, it was a prayer to the Creator. Dear God, please save me from the egoism. That was the last prayer of the Baal Shem Tov. התפילה של הבעל שם טוב. הייתה בורא עולם היקר, תציל אותי מהאגו. תציל אותי מהאגואיזם. It's amazing. A major kind of lesson for us, because we know that the number one enemy of a human being is egoism. אתם יודעים שהאויב הכי גדול של הבן אדם זה האגואיזם שלו.
If we would be able to realize that that's our enemy and fight it very strongly, אם היינו יכולים להבין שזה באמת האויב שלנו והיינו עושים הכל להילחם בזה, our life could be, would be, בעזרת השם, much easier, much more beautiful. החיים שלנו יהיו הרבה יותר יפים אם אנחנו נהיה מוכנים במה שכל הכוח להילחם באגואיזם שלנו. That's a little message from the Baal Shem Tov. The other important thing to know, that this meal that we're doing on Shabbat, it's connected to King David. The first meal of Shabbat connected to Abraham. And the second one means, the first one is for Isaac, the second one is for Abraham, the third one is for Jacob, and the fourth one, which is now, it's for King David. הסעודות של שבת זה אחד כנגד אברהם, אחד כנגד יצחק, אחד כנגד יעקב, שלוש סעודות. הסעודה רביעית זה כנגד דוד מלך. King David. King David, וואו, it's like, we need to know that we can connect so much to beautiful things from King David. It can teach us so many things that can help us in our spiritual journey. David HaMelech יכול ללמד אותנו כל כך בדברים ממש יפים, במדהימים, מועילים לחיים שלנו. אז בסעודה הזאת אפשר גם להתחבר לדוד HaMelech. אפשר, we can connect also to King David. Conversations that King David had with the Creator. שיחות של דוד המלך עם בורא עולם. שיחות פשוט מדהימות. If you open the book of Psalms of King David, אם אתם פותחים את ספר תהילים, אתם רואים את פתיחת הלב של דוד המלך. איך הוא מדבר עם הבורא, איך הוא אוהב את הבורא, איך הוא פותח את עצמו לבקש עזרה מהבורא, מספר על כל מה שהוא עובר, על כל הצער, על כל הכאב שלו, על כל השמחות שלו. You open the book of Psalms of King David, you see how King David talked to God so openly, talking about his emotions, about his pain, about his joy, what he asking from the Creator, what he's begging the Creator. He's like, you know, such a deep relationship. כזה קשר מיוחד בין דוד המלך לבורא עולם. And we can learn from it for our life. We want our relationship with God to be real, to be deep, to be open, that we can talk with God about everything. שאנחנו נוכל לדבר עם הבורא על כל דבר. זה הזמן הזה, בסעודה שלישית, בסעודה רביעית. This is the time to connect, to open ourselves so we can deeper, make it deeper, our relationship with God, our conversations with God, our, you know, what we're telling God and what we, you know, just open ourselves, like really open ourselves. באמת לקבל כוח, שנפתח את עצמנו, בדיבורים שלנו עם הבורא, בקשר שלנו עם הבורא, איך אנחנו פונים לבורא, ואיך אנחנו באמת מביעים את עצמנו. God is waiting for us to get closer to him. הבורא מחכה שנתקרב אליו. Nine, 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 nine
na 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 Thank you.